נסענו ביום השבת, 7 באוקטובר, אני ואשתי והבן שלי הקטן. הגיעו 8 פנויים, התחילו לראות עלינו כדורים. אשתי אומרת לי, חמיד, אני לא מרגישה את הרגל. על איזה רגל את מדברת? האישה מפורקת. אמרת לה, פאטמה, אשהד אנה לא אילאה אללה, ואשהד אנה מוחמד רסול אללה. נפטרה. פתחתי את הדלת, הסתובבתי לדלת שלה, השכבתי את הכיסא, סגרתי לה את העיניים, ופתחתי את הדלת על הבן שלי, הרמתי את הבגדים שלו, זה, אין לו שום דבר חוץ מרסיסים בקטן. אני מסתכל צידה, אני רואה בלר, הארון של החשמל הגדול הזה. אז הלכתי, התחביתי בתוך הבלר, וסגרתי את הדלתות עליי, ואני בתינוק שלי, בתינוק בוכה, רוצה כמובן לשתות חלב מאמא שלו. אחרי איזה 5 שעות מגיעים 4 מאלו המחבלים של חמאס, התחבו בגב של הבלר, שאני נמצא בו. פתאום אני שומע מהצד השני עברית. אני מסתכל מאחור של הבלר, אני רואה את הצבא. החמאסניקים בגב שלי. אז אחד מניהם אומר, תן להם להתקדם עוד 6-7 מטרים ולחסל את כולם. אז אמרתי, חמיד, החלטה מהירה. ותפסתי את התינוק שלי, פתחתי את הדלת ויצאתי לצבא. אמרתי להם, אתם בשטח אש עכשיו, אתם. אם היו מתקדמים עוד 5 מטרים, כולם היו נרצחים על פלנט, על בטוח. יצאתי אני מנס, ביצלנו את החיילים, הביאו לנו מים וטיפלו בילד שלי. ואת הגב שלו, את הרסיסים בגב שלו, מסכין. הוא בסדר. הוא עדיין תינוק. אז הוא יודע את מי הוא הרג. אמא ל9 ילדים. הגדול שלי בן 8.5. מה אני אעשה? אני לא יודע. סתם משכנע את עצמי. אומר, אני אתגבר, אני אתגבר. כל יום אני בבית העלמין, ליד אשתי. מנסה לחשוב, מנסה לעכל, מנסה לנתח. אין פירוש לזה. הוא הרג אמא מוצלמת, שומרת. אמא ל4 בנות לומדות את הקוראן, שהוא לא יודע את הקוראן. אז על איזה סלם אנחנו מדברים? אתה יכול להגיד לי על איזה סלם אנחנו מדברים? שהאסלאם שלנו, חבר'ה, לא אומר את זה. האסלאם שלנו הפוך ממה שהם עשו. גם הערבים הישראלים ראו. ראו. מה עשו חמאס? צריך לעשות שינוי. כל מי שחי במדינה הזאת צריך להיות גוף אחד. ערבי, יהודי, צריך להיות גוף אחד, אחרת. מישהו בא להכניס לנו את השנאה וזה, אין זמן לדברים האלה.